מטרת הסרטון הזה הוא תרגול השלמת משפטים באנגלית לפסיכומטרי, וכמובן גם למבחן אמיר או אמירם, אבל בגדול הוא יכול לשפר לכם בעצם את תוצר המילים וגם את הבנת הנקרא, בגלל שאנחנו בעצם נסתכל פה גם איך מרכיבים מכל המילים את המשפט כולו באנגלית, אז זה משפר לגמרי גם את הבנת הנקרא, נסתכל על כל מיני דקויות בשפה האנגלית, כך שלמעשה כל מי שרוצה לשפר את האנגלית שלו, הסרטון הזה יכול לעזור לו. אז נפתור בעצם את החלק של השלמת משפטים במבחן אוקטובר 2012, גם בפרק הראשון וגם בפרק השני. אז הנה השאלה הראשונה, ואנחנו נתרגם according to Inuit tradition. אז according זה לפי, Inuit זה שם, נכון, לפי האות הגדולה, זה לא ממש חשוב מה זה, Inuitים זה האסקימוסים, ו-tradition זה מסורת. אז לפי המסורת האינויטית, שימו לב שבאנגלית אומרים קודם כל את התיאור ואחרי זה את הנושא, ולכן כשאני מתרגם אני קודם אומר מסורת ואחרי זה אינויטי. לפי המסורת האינויטית, כל החלטה שעשויה להשפיע על הקהילה, community זה קהילה, must be made, זה חייבת להיעשות משהו, rather אני מתרגם אותו כאן ככה, מאשר על ידי, או rather than by, okay, את כל ה-rather than by אני מתרגם מאשר על ידי individuals, יחידים. אז לפי המסורת האינויטית, כל החלטה שעשויה להשפיע על הקהילה חייבת לעשות מאשר על ידי יחידים, כלומר על ידי רבים או ביחד. אז בואו נראה, conditionally זה באופן מותנה, collectively זה באופן קולקטיבי, ביחד. שימו לב שהסיומת הזאת של ly זה תיאור אופן, במשהו, באופן מותנה, ביחד, בנוחות זה comfortably, ו-continuously זה ברציפות. אתם רוצים להכיר את ה-ly הזה שהוא סיומת של תיאור אופן, ולכן כמובן שהתשובה היא יחד. כלומר, מה המשפט כאן אומר בסך הכל? לפי המסורת האינויטית, כל החלטה שעשויה להשפיע על הקהילה חייבת להתקבל ביחד ולא על ידי יחידים. הנה עוד משפט. Because so many people in Iceland, בגלל שכל כך הרבה אנשים באיסלנד, have exactly the same name, יש להם בדיוק את אותו שם, telephone directories בתכל'ס זה פשוט ספר טלפון. ליסט, שימו לב, ליסט זה באמת איזשהו משהו באנגלית שלא קיים בעברית. אתם מכירים אולי ליסט כרשימה, אבל ליסט משמש באנגלית גם כפועל. מה זה ליסט? To list זה לרשום ברשימה, לציין ברשימה. אז זה נגיד עוד פירוש למילה ליסט, חוץ מאשר רשימה עצמה, זה גם פועל. אז telephone directories, list people's occupations, שימו לב, הגרש הזה עם איזה שייכות, המקצועות של אנשים. Okay, ככה אני מתרגם את זה, מקצועות של, בגלל ה-S הזה, אנשים. Their names, השמות שלהם, and addresses, והכתובות שלהם. כלומר, בגלל שהרבה אנשים באיסלנד, להרבה אנשים באיסלנד יש בדיוק את אותו שם, ספרי הטלפונים רושמים גם את, רושמים את המקצועות שלהם, השמות והכתובות. כלומר, בנוסף ל, נכון? אז איפה יש כאן בנוסף ל? בואו נראה, in answer to זה בתשובה ל. In addition to זה בנוסף ל, ולכן זו בעצם התשובה הנכונה. In spite of זה למרות, ו-in favor of זה לטובת. שוב, מה המשפט פה אומר? בגלל שלכל כך הרבה אנשים יש בדיוק את אותו השם באיסלנד, ספרי טלפונים מציינים את המקצוע של האנשים בנוסף לשמם ולכתובתם. בואו נראה את זה, the portolano. or sailor's chart. שימו לב, פורטולנו, אין לזה ממש מילה בעברית, המשמעות כאן היא פשוט תרשים למלאכים. זה לא כזה חשוב, לכן אפילו לא שמתי את הפירוש. תרשים מלאכים, זה מין מפה כזאת שמלאכים משתמשים בה. was developed, זה פותח, in the 1300s. מה זה 1300s? זה אומר בשנים שמתחילות ב-1300 ומשהו, במילים אחרות במאה ה-14. אז an aid, aid זה מכשיר עזר, כן, אתם אולי מכירים first aid, עזרה ראשונה, אז aid משמש גם כמכשיר עזר. to, in the Mediterranean Sea, the Mediterranean Sea זה הים התיכון. אז המכשיר הזה פותח במאה ה-14 כמכשיר עזר בים התיכון. אז זה משהו לים וזה למלאכים, מה המלאכים עושים? בואו נראה, navigation זה ניווט, כן, זה מה מפה עושה, משמשת לניווט. Residence זה תושבות, solitude זה בדידות, ו
deprivation זה מחסור. כלומר, המשפט הזה אומר, הפורטולנו או תרשים המלאכים פותח באמצע המאה ה-14 כמכשיר עזר לניווט בים התיכון. The Königsberg, אני רואה שזה עוד פעם, זה שם, זה עוד גדולה, זה רשום כאן גם באותיות מוטות, לכן זה לא כזה חשוב מה זה, אבל גם מסבירים לי מה זה. A German warship, okay, ספינת מלחמה גרמנית. Sank, שקעה או טבעה. Several זה מספר hours, מספר שעות, after its engines, its, שימו לב, זה שלה, אז its engines זה המנועים שלה, התחילו, מה? כנראה רע להתקלקל. בוא נראה איפה יש להתקלקל. To accumulate זה להצטבר. To converse, מהמילה conversation, לשוחח. Malfunction זה תקלה, אבל to malfunction זה להתקלקל. גם פועל. To interject זה לשסע. כלומר, המשפט פה אומר שהקנינגסברג, ספינת מלחמה גרמנית, שקעה מספר שעות לאחר שמנועה החלו להתקלקל. התשובה היא כמובן malfunction. From the 9th to the 11th century, מהמאה התשיעית עד המאה ה-11, coastal villages זה כפרי חוף, village זה כפר, coastal זה חוף, in Europe, באירופה, were constantly זה, שוב, אתם רואים, אני מסתיים ב-LY, אז זה באופן עקבי, משהו by Viking warriors, על ידי לוחמים ויקינגים, who terrorized, שהטילו טרור, פחד, the local inhabitants, על התושבים המקומיים, local זה מקומי. אז מה המשפט בעצם אומר? שהלוחמים האלה כנראה עשו משהו לתושבים בחוף, אז ראידת זה פשטו. Okay, פשטו. הכפרים האלה נפשטו על ידי, אם אני מתרגם את זה, מהמאה ה-9 ועד המאה ה-11, כפרי החוף באירופה נפשטו על ידי לוחמים ויקינגים, כלומר הלוחמים האלה פשטו עליהם, והם הטילו אימה על התושבים המקומיים. ולכן זו באמת התשובה הנכונה. Equalized זה ישבו, ופרומוטד, פרומושן, קידמו, ריזנטד זה התרעמו. To resent זה להתרעם על משהו. בואו נראה את זה. An anti-government riot, government זה ממשלה, anti-government זה נגד הממשלה, וריות זה התפרעות. Okay? Riots זה פרעות, וריות, אולי ביחיד, זה התפרעות. אז התפרעות אנטי-ממשלתית. As well as, מה זה as well as? זה חשוב, זה מילת קישור, זה כמו גם. Mass exodus זה יציאה המונית. Okay, זה mass exodus, קצת אין לי מקום, אבל מסתדר. Of refugees אתם מכירים אולי, זה פליטים. שם את זה כאן. From Cuba, אז בוא נראה רגע, התפרעות אנטי-ממשלתית, כמו גם יציאה המונית של פליטים מקובה ב-1993, exposed, חשפה את המשהו פופולריות של פידל קסטרו, the country's communist leader, המנהיג הקומוניסטי של המדינה. אז כל הדברים האלה, דברים שליליים, נכון? יש התפרעות נגד הממשלה, והוא המנהיג, כן? ויש גם יציאה המונית של אנשים, אז כנראה הפופולריות שלו כבר לא משהו. פופולריות שיורדת. בואו נראה, predictable זה צפוי, ו-courageous זה אמיץ, לא מתאים, declining זה דואך, יורד, ו-explosive זה נפיץ. אז כמובן שהתשובה הנכונה היא declining, הפופולריות הדואכת של פידל קסטרו, וזה מה שהמשפט אומר, התפרעות אנטי-ממשלתית, כמו גם יציאה המונית של פליטים מקובה ב-1993, חשפה את הפופולריות הדואכת של פידל קסטרו, המנהיג הקומוניסטי של המדינה. בוא נראה את 7, in an attempt to limit its spending, in an attempt זה בניסיון, to limit זה להגביל, לשים גבול. It's, שוב, זה מילה חשובה, ראינו אותה גם קודם, זה שלו או שלה, וspending זה הוצאות. The Spanish government, שוב government, אם לא הכרתם, אתם רואים, זה מופיע הרבה, הממשלה הספרדית, has eliminated, חיסלה, שימו לב שהב והז לא משמש רק כיש, זה גם איזושהי הטעיה של הפועל, לא ממש חשוב עכשיו, אז לא תמיד לתרגם את זה כיש. All, משהו, to the country's shipyards. Shipyards זה מספנות או מבדוקים, מבדוק זה מילה גבוהה בעברית למספנה,
איפה שהם מתקנים את הספינות, יכול להופיע לכם אולי באנלוגיות, בחלק המילולי. אז מה בעצם אומרים לי כאן? בניסיון להגביל את ההוצאות שלה, הממשלה הספרדית חיסלה את הסובסידיות למספנות. גיליתי כבר את התשובה, כן, סובסידיות. סובסידיות זה המימונים בעצם, הכספים שהיא נותנת למספנות, וזו באמת התשובה. Exhibits זה מוצגים, Outlines זה קווי מיתר, קונטורים, ו-Policies זה מדיניות או מדיניויות ברבים. אז בניסיון להגביל את ההוצאות, הממשלה הספרדית חיסלה את כל הסובסידיות למספנות של המדינה. 8. The computer does not משהו. אז קומפיוטר, אתם יודעים, זה המחשב, לא עושה משהו human thought, את המחשבה האנושית. Rather, עוד פעם rather, כאן נתרגם את זה, במקום זאת, it reaches the same ends by different means. זה איזשהו מטבע לשון, to reach the same ends by different means. זה בעצם אומר, להגיע לאותה מטרה, to reach זה להגיע, לאותה מטרה באמצעים שונים. שימו לב איך המטרה כאן מסוימת, the same ends, לאותם סופים באמצעים שונים. הסוף כאן זה בעצם המטרה. אז מה המחשב עושה? To defer זה לדחות או להשהות, לא מתאים, אבל to mimic זה לחכות, כן? לחכות. המחשב לא מחכה את המחשבה האנושית, אומר המשפט, אלא רק מגיע לאותה מטרה באמצעים שונים. To endure זה לסבול, ו-to adorn זה לקשט. ומה שהמשפט אומר זה, המחשב אינו מחכה את המחשבה האנושית, במקום זאת הוא מגיע לאותה מטרה באמצעים שונים. והנה הפרק השני באותו מבחן. In his new book, בספרו החדש, Peter Brown describes, פיטר בראון מתאר, the changes, את השינויים, that occurred זה התרחשו. In the Roman Empire, באימפריה הרומית, משהו, the second and fifth centuries CE. במאות השנייה והחמישית לספירה. אז האם זה מעל המאות האלה, או בלי המאות האלה, או עבור המאות האלה, או בין המאות האלה? אז בין המאות האלה זה משהו שקרה בין שתיים, בין המאה השנייה למאה החמישית, וזה מה שהמשפט אומר. בספרו החדש, ההיסטוריון פיטר בראון מתאר את השינויים שהתרחשו באימפריה הרומית בין המאות השנייה והחמישית לספירה. In order to create the best possible running shoes, in order זה כדי, מילה חשובה, אם לא הכרתם, אתם בהחלט רוצים לשנן, to create זה לייצר, the best possible running shoe, את בעצם נעל הריצה הטובה ביותר האפשרית, designers, מעצבים, must, חייבים, משהו, the movements, התנועות, involved in זה כרוכות בריצה. כלומר, כדי לייצר את הנעליים הכי טובות, המעצבים חייבים משהו, את התנועות שכרוכות בריצה. אז אם הם חייבים להרחיב את התנועות, או לצרוך את התנועות, או לנתח את התנועות. בהחלט, לא להרשות את התנועות, זה לא קשור. אז הנה התרגום של המשפט. כדי לייצר את נעלי הריצה הטובות ביותר שאפשר, מעצבים חייבים לנתח את התנועות הכרוכות בריצה. בואו נראה כאן, from boring holes, שימו לב, boring holes, בטח מכירים כמשהו משעמם, אבל to bore זה גם לקדוח. Boring holes זה בורות או חורים לקדיחה. Through כאן זה במשמעות של עד. Diamonds, יהלומים. To removing, להסרת. Diseased כאן מהמילה מחלה, אבל כאן יותר טוב לתרגם את זה כנגוע. Body tissue. Body זה גוף ו-tissue זה רקמה. כלומר, מקדיחה של בורות ועד ליהלומים להסרת רקמות גוף נגועות. לייזרים, have an amazing, ללייזרים יש משהו מדהים, of uses, של שימושים. נכון? מגוון, נכון? אז האם uses זה שימושים? אז האם אמנה של שימושים? לא. טווח של שימושים? בהחלט. לכן זו התשובה. מדיום זה בינוני, ודיאגרם זה תרשים.
שהמשפט אומר זה שמקדיחת בורות ועד יעלומים להסרת רקמות גוף נגועות, ללייזרים יש טווח מדהים של שימושים. כאן כמובן צריך להיות פסיק. A mast זה נצבר by millionaire John D. Rockefeller enabled him זה אפשר לו to contribute, לתרום generously, עד פעם LY זה משהו שמתחיל בב, תאו אופן, בנדיבות, to many charitable causes, מטרות צדקה. כלומר, משהו הענק שנצבר על ידי המיליונר הזה, אפשר לו לתרום הרבה. אז מה אותה? הרבה כסף, נכון? Fortune זה הון, הון זה כסף, ולכן זו התשובה. Masterpiece זה יצירת מופת, urgency זה דחיפות, spectacle זה מחזה. ומה שהמשפט אומר זה שההון העצום שנצבר על ידי המיליונר ג'ון די רוקפלר אפשר לו לתרום בנדיבות להרבה מטרות צדקה. בואו נראה את 5. In spite of זה מילת קישור חשובה, למרות an international ban, איסור בינלאומי, on the hunting of whales. Hunting זה צייד ו-whales זה לוויתנים. Some countries, מדינות, למרות האיסור הבינלאומי על צייד של לוויתנים, some countries, זה חלק מהמדינות, continue, ממשיכות לעשות משהו, them, אותם, by the thousands. By the thousands זה באלפיהם, או בחמויות גדולות, או בהמוניהם. זאת אומרת, מדינות שעדיין צדות אותם בהמוניהם. אז בואו נראה מה יש בתשובות. To interrogate, זה לחקור. אף אחד לא חוקר את הלוויתנים. To slaughter זה לטבוח. כן, תופחות בהם בהמוניהם. אז זו אכן התשובה. To admonish זה לנזוף, ו-to confound זה לבלבל. מה שהמשפט אומר, למרות איסור בינלאומי על צייד לוויתנים, מדינות מסוימות ממשיכות לטבוח בהם בהמוניהם. Remains a serious problem. To remain זה להישאר, כאן הייתי מתרגם את זה יותר כעודנו. משהו עודנו או עודנה, עודנה, כי זה בעיה, a serious problem, בעיה רצינית. משהו הוא עדיין בעיה רצינית, in Mali, Mali זה מדינה באפריקה. We're only 31%, שרק 31% of adults, מהמבוגרים, can read and write, יכולים לקרוא ולכתוב. אז בואו נראה מה הבעיה, האם הבעיה היא חוסר מסו פנים, כלומר אובייקטיביות, לגמרי לא. Confiscation, החרמה היא עדיין בעיה, מה זה אומר? החרמה היא עדיין. Deliberation זה דיון, דיון הוא עדיין בעיה? לא. Analphabetiות זה illiteracy, וזה לגמרי מתאים, ולכן זו התשובה הנכונה. מה שהמשפט פה בעצם אומר, זה שאנלפבטיות עוד אין הבעיה רצינית במעלי, שבה רק 31% מהמבוגרים יכולים לקרוא ולכתוב. נראה את זה, The Pity Palace, נכון? זה הכל באותיות גדולות, זה שם של מקום, זה ארמון פיטי, in Florence, Italy, גם אותיות גדולות, אבל בפירנצה שבאיטליה, one of the finest, the finest זה הכי טוב, נכון? אחד הכי טובים, collections, אוספים, of Renaissance, שוב, עוד גדולה, זה לא כזה חשוב אז מה זה, זה תקופת הרנסנס, אוקיי? של ציורים מתקופת הרנסנס בעולם. כלומר, ארמון פיטי בפירנצה שבאיטליה, משהו את אחד האוספים הכי טובים של ציורים מתקופת הרנסנס. אז מכיל, משכן, נכון? אז houses זה אולי מבלבל, אתם בטח מכירים את זה כבתים, אבל house גם משמש כפועל. To house זה להכיל, לאפסן, לשכן. אז לגמרי התשובה הנכונה כאן, הארמון משכן את אחד האוספים הכי טובים. Judges זה שופט, reports זה מדווח, וsenses זה חש. Okay, paintings פה זה ציורים, והמשפט בעצם אומר, ארמון פיטי או פיטי בפירנצה שבאיטליה משכן את אחד האוספים הטובים ביותר של ציורים מתקופת הרנסנס בעולם. בואו נראה את האחרון, although זה למרות ששוב מילת קישור חשובה, משהו בסאוד איסטרן יורופ. תראו, סאוד זה דרום ואיסט זה מזרח. הסאוד איסטרן זה דרום מזרח אירופה. The Firetown Bush. בוש זה שיח. ופיירטון זה הסוג של השיח. זה. לא מצאתי לזה מילה בעברית. זה גם לא חשוב.
is now grown, מגודל, in many parts, בהרבה חלקים of the world, של הרבה חלקים בעולם. למרות שהוא משהו בדרום מזרח אירופה, השיח הזה עכשיו מגודל בהרבה חלקים בעולם. אז נייטיב זה בעצם יליד, אבל נייטיב טו הייתי מתרגם את זה כמוצאו מה. למרות שמוצאו מדרום מזרח אירופה, הוא עכשיו מגודל בהרבה חלקים בעולם. זו התשובה הנכונה. Fluent in זה שוטף ב. יכול להגיד שאני fluent in English, אני שוטף באנגלית. Capable of זה מסוגל ל. Embarrassed by, embraced by, סליחה, זה מחובק על ידי. ובעצם מה שהמשפט אומר, זה שלמרות שמוצאו מדרום מזרח אירופה, שיח הפיירטון מגודל כעת בהרבה אזורים בעולם. אז בואו עכשיו תנסו לבחון את עצמכם, תראו אם אתם מכירים את המילים האלה, את הפירוש שלהם, ואם לא, אני ממליץ לכם אפילו לצפות בסרטון עוד פעם, ולנסות בעצמכם, אפילו לנסות לענות על כל תשובה בעצמכם, במקום להסתכל על מה אני עושה, זה לגמרי יכול לשפר לכם את תוצר המילים. ואם הגעתם עד לכאן, אז הסרטון כנראה מאוד עזר לכם, תהיו נחמדים, תסמנו לייק, תעשו שייר, תמליצו על הסרטון או על הערוץ באיזה קבוצת וואטסאפ או פייסבוק רלוונטיות, ונתראה בשאר הסרטונים. להתראות.